עמותת אלה היא עמותת לילדים בעלי צרכים מיוחדים שהוקמה לפני 13 שנה בדלת אל-כרמל, שהיוזמה שלה קמה מטעם לשכת הרווחה בדלת אל-כרמל, שהם תמכו ועזרו בהתחלת הקמת העמותה, על שאנחנו הקמנו את הדרך משפחות לילדים בעלי צרכים מיוחדים בדלת אל-כרמל, ואחר כך הצטרף לנו עוד אנשים שהם אין להם ילדים בעלי צרכים מיוחדים, שהם שותפים איתנו בהנהלת העמותה. כמעט 90 ילדים יש לנו בדלת אל-כרמל. אנחנו פגשנו היום כמה ילדים כאלה שהרגישו טוב שהענקתם להם מתנות. הפעילות של העמותה היא באה בשביל לחזק את הקשר בין העמותה והילדים בעלי צרכים מיוחדים בדליה, וגם מול המוסדות בדלת אל-כרמל, וגם להכין כל מיני הרצאות והעשרת ההורים על מנת להגיע לזכויות של הילדים, וגם לייצג אותם מול הרשויות המקומיות, ולייעץ להם גם מבחינה משפטית ורפואית למען העזרה לילדים בדלת אל-כרמל. ואחד הפרויקטים שאנחנו הקמנו השנה הוא להעניק מתנה או שי אישי לכל ילד לקראת חג יום הקורבן, וזה על מנת לתת להם הרגשה שהם לא נמצאים בשוליים אלא באמצע של החברה, והם חשובים לנו, שהם ירגישו שגם יכולים לחגוג את החג כמו כל ילד רגיל בדלת אל-כרמל. קיבל אחד מראשי העמותה תעלם, הילדים האלה בעצם לא שנפגעו אחרי לידה, הילדים האלה נולדו ככה. כן, כן, הילדים נולדו, זה תוצאה מילדות, ואנחנו מטפלים כמעט ב-90 ילד בדלת אל-כרמל. אנחנו כאילו מהראשונים שמייסדים את העמותה. אנחנו כמעט עושים רוב העבודה שהם צריכים, נותנים, וכמה שיכולים לתת גם אנחנו לא כאילו מאחרים. אנחנו חייבים לעזור להם כי הם חלק מהחברה. מי עוזר לכם בעצם? צריך מימון לפרויקטים האלה? כן. לפעמים, אתה יודע, אנחנו מגייסים את הכסף מחברי העמותה, מיושב ראש העמותה, וגם יש לנו תורמים, אבל לא הרבה. אנחנו לפעמים צריכים לשלם גם מהכיס שלנו, על מנת שאנחנו נצליח בפרויקטים שאנחנו עושים. אנואר, אתה שומע את ניבלי, הוא אומר שהתקציבים הם דלים, אין כסף. אז איפה המוסדות? איפה רווחה? איפה ביטוח לאומי? איפה? הרווחה בדליה, והאמת להגיד שתמיד הם עמדו לצידנו ועזרו לנו בהרבה פרויקטים ותמכו בעמותה. וגם לפעם ראשונה בתולדות דלת אל-כרמל, מאז שכל ראשי המועצות שהיו, שהפעם ראשונה שהייתה לנו ישיבה עם ראש המועצה והביע נכונות לתרום ולעזור ולתמוך בעמותה על מנת שהיא תתחזק בפעילות שלה, ולפעם ראשונה עשו תקציב מיוחד לעמותת עלם, שכל חודש תקבל עמותת עלם תקציב, על מנת שתמשיך לפעול ולעשות את הפעילות למען ילדי עמותה בדלת אל-כרמל. וגם אישית אנחנו מגייסים ויש לנו הרבה תורמים ועוזרים, יש לנו עוד ידיד יקר שאנחנו עכשיו הכרנו אותו, קוראים לו שלום לוי, שהוא מתל אביב, ועזר לנו ותומך גם בעמותה ותרם לנו, שהכרנו אותו דרך מר סעיד נסרדין, שהוא גייס אותו למען עמותה. והזדמנות זו אני רוצה להודות לו על התמיכה והעזרה שהוא נותן לעמותת עלם בדלת אל-כרמל. אז אני פונה לכל מי שיכול לתרום לעמותה, כי הם ילדים באמת חשובים לנו, להצליח איתם עם הפרויקטים שאנחנו עושים איתם. ויש לנו מספר חשבון בבנק 190-420 בבנק בועלים, או לפנות לנו למספר טלפון 04-8394-631, ואנחנו מודים להם, כי אנחנו חשוב לנו הילדים אשר יותר מדברים אחרים. השנה העמותה ארגנה תרמה 6 מחשבים לילדים בעלי צרכים מיוחדים. ארגנו יום כיף להורים בחמת גדר. ארגנו יום אחד של המורשת הדרוזית בביקור במקומות הקדושים לדרוזים, שני אירועים. היה לנו יום הילד העולמי, גם טיול פעילות לילדים בעלי צרכים מיוחדים. וגם היה לנו בקיץ יום כיף בלונה גל בדבריה לילדים. וגם הכנו את השי ואת הערב הוקרה למשפחות ולילדים לקראת החג שהכנו אותו עכשיו. פרויקטים חשובים מאוד שאנחנו
חושב שבשנה הבאה אנחנו נעשה עוד הרבה פרויקטים, ומהם גם העשרת המשפחות בזכויות שלהם מול המוסדות, וגם ייעוץ משפטי וכל מיני עוד דברים שאנחנו חושבים להכין אותם לשנה הבאה. אולי נעשה להם גם טיול לחוץ לארץ, אם אנחנו נתחיל להצליח לגייס ולעשות תוכנית טובה, לשלוח אותם לעשות טיול משותף לכל הילדים בחו"ל. היה נוכחות של ראש המועצה וסגן ראש המועצה, שהוא אחראי גם על תיק הרווחה בדת לכרמל, שאמר שמס חסון, וגם היה איתנו גם חבר המועצה, עורך דין כמאל, שהוא גם מוועדת התמיכות במועצה, ואיתנו מנהל לשכת הרווחה מר חוסם חלבי, והיה לנו עוד אנשים שתמכו ועזרו לעמותה מאז שהקמנו אותה. אנחנו, יש לנו גם כסף שארגנו אותו והשגנו אותו דרך הפעילות שלנו. אני בהזדמנות זאת, אני פונה לכל תושבי הכרמל, מדליה ובעוספיה, לבוא ולתמוך בעמותה, וזה כל תרומה שתרתם לעמותת עלם, זה תרומה ברוכה, מבורכת, וזה רק יעזור לילדים ויחזק את העמותה, וכל מה שאנחנו יכולים להעניק להם, זה ממש ברכה, ואני בהזדמנות זה אודה להם, וגם אני מודה לכל החברים שהיו שותפים איתנו עד עכשיו בכל הפרויקטים שהקמנו אותם בדלת הכרמל. כל התרומה שאנחנו נקבל אותה לעמותת עלם, היא יכולה להאיר את החושך שהוא נמצא בו הילד בעל צרכים מיוחדים. מוסרת לכל הילדים, אפילו הבריאים והחולים, חשוב לנו הבריאות שלהם, יהיו מאושרים ובריאים. חג שמח לכל עם הדרוזי בחג הקורבן, מאחלים להם. בהזדמנות זאת גם אני רוצה להודות לבעל מסעדת אבו ענטר, מר סמיר חלבי, על התגייסותו והעבודה הנאמנה, ועל הערב המהנה שהיה אצלו במסעדה. תודה רבה, ושיהיה רק לכולם חג שמח.